קוראים לי שושנה אגג'אני. אגג'אני בפרסית אדון יקר. נולדתי בעיר חמדאן, זו עיר גדולה, עיר עם קהילה גדולה של יהודים. היה קור תחת האפס, ואנחנו היינו חופרים בתוך השלג ועוברים ומגיעים לבית ספר. אני זוכרת את המסתר שעשויים כל יום בבית ספר, וקור היינו עומדים והיינו צריכים לקרוא את ההמנון, קודם כל למדינה, לפרס, ואחר כך לשם. היה לי קר, אבל הייתי חייבת לשיר יחד עם כל התלמידים. אני הגעתי בבית עם חצר גדולה, היה לנו עצים בגובה יותר מ-100 מטר. אז הבית היה כמו גן בתוך חצר. ואמי, זכרונו לברכה, מאוד אהבה לטפח את העצים, את הפרחים. בבוקר מעניין מאוד שהיינו קמים עם ריח של הפרחים. נסענו פעם אחת לטהרן, עיר הבירה, ולמדתי בבית ספר אחר. ואני לעולם, לעולם לא אשכח שהיה איזשהו קטם שחור על המחברת. והמורה לקחה את המחברת וזרקה לפני כל הכיתה ואמרה לי, ג'ודה מלוכלך. לא אמרה ילדה עצלנית, ילדה לא טובה, אמרה ג'ודה מלוכלך. וזה זיכרון הזה שלא ימחק אף פעם בחיים שלי. אני הייתי לומדת בכיתה י' תלמידה חרוצה, תמיד הייתי ראשון בכיתה. כשבעלי המנוח בא לבקש אותי, סיפרו כמה משפחת אגג'אני עשירים, אז אמא חשבה, אמרה, את הלכי ללמוד, תמשיכי שם, רק תהיי נשואה. אז התחתנתי בגיל 15, כעבור שנה אני ילדתי את הבתי הבכורה. החגים והמנהגים, זה מה ששמר על עם היהודי. אני בבית ספר אליאנס למדתי שמע ישראל, ענה בכוח גדולת ימיניך. ב-1948 אני הייתי בת 12 בערך, הוכרז על הכרזת מדינה. הכרזים בזאת על הקמת מדינה יהודית כארץ ישראל. הרמנו את הדגל, היינו גאים, גאים יש לנו מדינה, זה חיזק אותנו. שנה הבאה אנחנו יהיה בירושלים, אנחנו חלק מזה. אנחנו באנו ביחד הזו, וקהילה שהכרנו דורי דורות, הכירו אחת שלנו, באנו לישראל, לא הכרנו את אף אחד. המשפחה שלי לא עלתה לישראל, משפחה של בעלי לא עלה לישראל, ואנחנו הגענו לבאר שבע בלי אף אחד. באנו בדמדומי הערב, בדרך היה פרדסים, ואז אני אומרת לבעלי, אתה רואה, אנחנו הולכים איפה שיש פרדסים, איפה שיש פירות וזה. לאט לאט בערב הביאו אותנו למעברת חצילים פה בבאר שבע. לא היה חשמל, לא היה כלום. אנחנו יורדים מדבר מסביב. אז כמה פרסים מתוך הסקרנות באו, מה אתם עושים פה? אמרנו, באנו לישראל. אוי ובוי, אל תשאלו פה, פה זה מדבר, פה יש תנים. ובאמת באותה תקופה, היו הרבה זאבים ותנים, ובערב היו עושים קולות. ואין כלום פה. איראן זה של האיראנים, זה של האנשים שגרים שם. ישראל זה שלי, ישראל זה שלנו, ואנחנו, בזכות מדינת ישראל, הילדים שלי, הנכדים שלי, המינים שנולדו פה, כולם יודעים, זה המדינה שלהם, וכולנו ישראלים, תזכרו, כולנו ישראלים גאים. לא חשוב מאיפה באנו, לא חשוב. אני לא רואה את עצמי פחות מאף אחד שבא מאירופה, מאסיה, מאפריקה. אני יהודיה גאה ישראלית.